יתחילו להיפתח המערכים קצת. זאת קצת יותר שמח. בינתיים מוקן מקבל את הכדור. איזו מסירה יפה לסער מזרחי, בול השער. כדור טוב בפנים. סער מזרחי כובש. לאחר 7.5 דקות. הנה גם אני בישלתי שער לבני יהודה. תו שטראובר. מסירה טובה מאוד של מוקן. הוצאת את סער. במחאי לא מצליח לעצור את סער מזרחי, גם לא לירן שטראובר. הנה המסירה, אין כמובן נבדל. תראו את האיחור של הבלם הפולני. ומה קורה לשטראובר? עכשיו מגיע מאחור אברהמי. בצד שמאל גם קול. שמקבל עכשיו את הכדור מסטולפר. איזה ביתה אדירה של צה. שחקן שבני יהודה ספג את הכדור הזה, זו הייתה ההתאמות הטובה ביותר של ירושלים עד עכשיו. הקהל שאתם שומעים ברקע הוא בעיקר הקהל של הפועל ירושלים, שהם לא כאן באלפים גדולים. אני שומע שנמכרו 85 כרטיסים למשחק היום. צה שולח את קול. קול מרגיש את מוכן. עבירה. הכל מוכן אם כך. מישל דיין. לעבר השער, כדור מסוכן, עדיפה טובה. רפי כהן הצליח לסגור את הפינה למרות הסיבוב החד של הכדור הזה. הנה הזדמנות עכשיו לשער. הנה, טימור טוגשי מול השער, ושטראובר בעצירה גדולה. עוד הזדמנות אחת, שוב טוגשי, הלכה חמורו. לירן שטראובר, ידוע כשוער עם רפלקסים מצוינים. לפעמים הוא באמת עושה דברים מצחיקים קצת ככה כדי לבדר, אבל כאן הוא מצליח לעצור כדור קשה מאוד, הוא על קו החמש. איכשהו זורק את עצמו, הוא מצליח לבלום את הכדור הזה. ועוד פעם אחת. כדור יפה, למוטי מנחם, יש שם טעות של נגר, ומנחם עובר טוב פנימה, ומנסה לכבוש, והכדור הזה גם כן לא נכנס. אולי היה צריך שם קצת יותר פרגון. מוטי מנחם פה, במקום לבעוט לשער היה צריך לתת כדור רוחב. הכדור הגיע במקרה בסופו של דבר לבוקובזה, אבל זאת לא הייתה מסירה, זאת הייתה בעיטה לשער שפגע במישהו. שוב, בכדורי גובה, הכדור הולך לעבר קול, נעדף על ידי מוקן לקרן של דיין איבט. שוב, גם מחיה בלם, גם אוחיון. בעצם רק שטראובר שנמצא על קו האמצע כמעט. הכדור נכנס! הכדור נכנס! וזהו לסלו צה שכובש. לא יאומן. 1-1. רואים יוצא וחוזר. וגם כאן הכדור עובר בין הרגליים של השוער. ואי אפשר... ההילוך הזה נוכל לדעת אם רפי כהן היה צריך להמשיך ביציאה או להיעצר. לא חושב שהוא יכל להגיע. אני חושב שהוא יכול לעצור את הכדור הזה, מוטי. הכדור השני. הכדור ששוער צריך לקחת, רק להתכופף וללקט. רפי כהן אחר בהתכופפות שלו. וכך, שני השוערים, איך אומרים החבר'ה? אוכלים אותה היום. תיקו בין השוערים.